היי בנות, סרטון שני שהוא לבקשת הצופים. מישהו יקשור ממני לעשות סרטון של איך אני מסדרת את הציפורניים שלי, ואני לא הולכת לעשות בדיוק את זה, אבל אני הולכת לדבר על השגרת טיפוח ציפורניים שלי ועל הדרך לזכור כמה מוצרים חדשים שאת חלקם קניתי ואת חלקם קיבלתי. אני בכוונה עושה את הטוטוריאל הזה כשחסר לי לק על האצבע הזאת, כי אני רוצה להסביר לכם למה. אז אנחנו נתחיל מזה שאני כמעט אף פעם לא גוזרת את הציפורניים שלי, בידיים לפחות, ואלו הציפורניים הטבעיות שלי. אני יודעת שזה נראה שלא, אבל זה הציפורניים הטבעיות שלי. אני מסדרת אותם בצורה מרובעת כי הן גדלות ככה, אני לא באמת מסדרת אותן ככה. ואתם רואות גם זאת, היא פשוט ככה היא גדלה, אין לי כל כך מה לסדר אותם ככה, חוץ מזאת שאותה אני כן מסדרת ככה, היא כמובן צומחת עלולה. קודם כל אני משתמשת בפצירה כזאת שכנראה זה דבר ממש, היא כבר נראית לא טוב, כן? זה כנראה לא טוב, אני כנראה אמורה להשתמש בפצירה הזאת, אבל אין לי סבלנות, לוקח לנצח ואני צריכה קודם לגזור את הציפורניים. בקיצור, עוד מעט תבינו שהכל באשמתי. קודם כל, אז עם זה אני משתמשת לסדר את הציפורניים. שנית, אני משתמשת בבאפר, אחרי שאני מורידה את הלק עם אציטון מסוג ג', אני משתמשת בבאפר, זה אומר שאני משייפת, ואני אראה לכם פשוט על הציפורן הזאת, אני משייפת עם פצירה מאוד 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 עדינה את הצד העליון הזה של הציפורניים. זה באפר שקניתי, שקיבלתי, קניתי מלייף. הוא נראה לו משהו כי זה הטראבל, זה הנסיעות שלי, יש לי אחד שנראה טוב בבית. יש לו צד אחד של צירה מאוד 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 עדינה שמשאף את הצד הזה של הציפורניים, ובעצם א' מוריד ממנה את השומן ואז גורם לזה שלק יחזיק יותר, וב' מחזיר לה את הצבע הלבן שלה כי הציפורניים קצת מציבות מהלקים. יש את הצד הזה שמחליק קצת עוד יותר, ואז יש את הצד השלישי שאיתו בעצם ממש מקבלים בחזרה את הברק לציפורניים, שאני כמעט לא משתמשת בו כי אני שמה לק. עכשיו, מבחינת איך אני שמה לק, זה הולך להיות סיפור מורכב. לקים צריך לשים בסיס וצריך לשים טופ בשביל בייס קוט וטופ קוט. וצריך לשים את זה בשביל שהלק יחזיק יותר ובשביל שיהיה לו ברק. אז כשהתחלתי השתמשתי בבסיס של nail tack שאין לי אותו כאן, הוא בעצם rich filler, זה אומר שאם יש לכם איזה שהם פיצולים או כאלה הוא ממלא אותם, והשתמשתי בטופ של אותה חברה שהוא בעצם מחזק, זה המחזק כי אין לי פה את הבסיס, או שאין לי אותו בכלל אני כבר לא יודעת, אבל זה המחזק ואותו הנחתי מעל שתי שכבות של לק. זה עבד לי נהדר לתקופה מסוימת, ואז קיבלתי לסקירה את המוצר הזה, כפי שאתם רואות הוא כבר גמור לגמרי, ואגב אני מחפשת איפה לקנות חדש ב-eBay או משהו בזול, אם יש לכם המלצות, please do say. זה Nail Envy של OP, ובעצם זה גם בסיס, זה יכול לשמש גם בסיס וגם טופ. כשהתחלתי להשתמש בדבר הזה כל החיים שלי השתנו, זה ממש ממש היה עמיד יותר. גם פה החזיק לי הלק כמה ימים טובים, אבל עם ה-OP פשוט הלק לא זז במשך שבוע. כפי שאתם רואות הוא התחיל להיגמר, ומה שקרה זה שנכנסתי לסופר פארם וכמו משוגעת קניתי בסיס ומייבש של אסי. זה בעצם הבסיס, יש להם כל מיני סוגים של בסיסים, זה נקרא All in One Base, וחשבתי בגלל זה שזה יהיה בסיס מעולה. אני חושבת שהתחלחלות זה הצבע של הבקבוק ולא של הלק, אבל הם עולים הרבה כסף, הם עולים 70 שקל אחד, וזה בעצם יבש Good to Go שקראתי עליו המון המלצות. בגדול אני מאוד מאוכזבת משני המוצרים האלו ובעיקר מהבסיס, זה הבסיס שלי עכשיו וכי אין לי בסיס אחר כרגע, ואני מאוד מאוכזבת. הלקים פשוט אחרי יום, זה מה שקורה, זה אחרי יום, אחרי יום הלקים שלי פשוט פינה מתקלפת, וכשאני פשוט עושה ככה בשביל להוריד את הפינה שהתקלפה, כל הלק יורד. עכשיו, ניסיתי לחכות בין השכבות, ניסיתי זה, בדרך כלל אני לא מחכה בין שכבות, ניסיתי לחכות כי אמרו לי שזה כנראה יעבוד יותר טוב, זה לא עבד יותר טוב. זה פשוט, מישהי אמרה לי שהשמועה אומרת שהבסיסים והטופים של אסי עובדים יותר טוב עם לקים שלהם, עדיין לא ניסיתי את זה, אבל אם זה ככה, זה חר של דבר.
כי בסיס טוב אמור לעזור, אמור להיות טוב עם כל לק, את הבסיס של OP אני, והטופ בעצם, אני שמה על כל, שמתי על כל לק וזה עבד נהדר. עכשיו, בעצם בקטע של טופ אני הפסקתי להשתמש במחזק או whatever, ועברתי להשתמש במייבשים, ה-good to go הזה הוא לא רע, אבל קיבלתי להתנסות את זה, זה הסאש ויט, נראה לי ככה אומרים את זה, אני ממש מקווה שאני אומרת את זה נכון. קיבלתי אותו, יש מכן שקיבלו אותו בגלוסיבוק, אני בוקס, אני לא קיבלתי אותו מהיחץ. זה מייבש מעולה, יש לו רק חיסרון אחד. כשאתן מניחות אותו מעל הלק, אתן צריכות, אני למשל, אני לא יודעת אם רואים את זה כאן טוב, ננסה. אני מניחה לק ממש ממש מהבסיס עד הסוף, ואני מניחה לכל הצדדים. לציפורניים שלי יש מראה ארוך, אז אני לא צריכה להשתמש בכל מיני מניפולציות כדי לקרוא להם לראות ארוכות יותר. הן פשוט נראות ארוכות, כי זה המבנה שלהן. עכשיו, כשאתן מניחות את המייבש, נכון שהוא שקוף, אבל אתן צריכות לשים לב שאתן מניחות אותו ממש מהבסיס על כל הקצוות. כי אם לא עושים את זה, נהיה מין פס מכוער של איפה הנחתם ואיפה לא. ובית, מה שלא הנחתם עליו, התקלף. זה לא קרה לי אף פעם עם אף, עם אף טופ או בסיס אחרים. כאילו, אני מן הסתם תמיד לא מגיעה להכל, כי עובדה שעכשיו אני רואה את זה, וזה אף פעם לא קרה. עוד דבר, עוד חיסרון, זה הדבר עם הריח הכי מסריח שריחתי כל החיים שלי, יש לזה ריח של דבק מגע. ריח מאוד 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 חזק של דבק מגע. ופשוט חבל שזה ככה. מבחינת לקים, אני פשוט מניחה בסיס, שתי שכבות לק, עם הלק טוב מספיק, ומעל מייבש או מחזק, אני, רגע, סליחה, אני משתמשת בלקים מכל מיני חברות שונות, בעיקר מאלה שאפשר לקנות בארץ, כי ככה, ואני אראה לכם חלק מהלקים שלי, אז אלו לקים של שיק, שפעם היו החברה האהובה עליי, אבל הם קצת התדרדרו לדעתי. אני מאוד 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 אוהבת לקים של ג'ייד. בשנה האחרונה אני חושבת שזה הדבר היחיד שאני משתמשת בו. בעיקר בהם אני משתמשת, זה לקים של ג'ייד וכל מיני גוונים מהממים. ויש לקים, יש לי לקים של אורלי, שאני מאוד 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 אוהבת, אבל מאוד. הנה, אני מציעה לכם את נבחרת הגליטרים, זה הקולקציית קריסמס שאני מתה עליה, מתה עליה, מתה עליה. זה הקולקציית הקריסמס הזה שלהם, שאני מאוד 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 אוהבת. יש לי איזה לק אחד של קרליין שקניתי לפני שהם היו דוחים אליי, זה אפילו באריזה הישנה, הם דווקא לא רואים בכלל. ואני קונה גם לקים של לייף, בגלל של לייף וג'ייד, אם לא ידעתם, זה אותם לקים לגמרי. ויש לי איזה שני לקים וחצי של OP שקיבלתי מהיחץ שאני דווקא מאוד מאוד אוהבת, אבל אני פשוט לא אקנה לקים במחירים האלה. כל הלקים שלי עלו לי בערך 10 שקלים, משהו כזה, אני לא, חוץ מי, באמת לקים בודדים, אני לא מוכנה לשלם יותר. ויש לי גם שני לקים של Sinful Colors שקיבלתי במתנה מחברה, שהם גם ממש ממש לקים טובים. זהו לגבי שגרת הציפורניים שלי. עכשיו, עוד משהו לגבי זה שהציפורן שלי נראית ככה. לי יש קצת בעיה שהציפורניים שלי מתפצלות. בעיקר זאת, בגלל שזה האצבע שאני כנראה, מסתבר שאני משתמשת הרבה באצבע של יד שמאל, מאיזושהי סיבה לא כל כך ברורה. אני פותחת את הדברים כל הזמן שאני מחזיקה קופסאות, אז כנראה שבגלל זה היא מתפצלת המון. יש לי קצת בעיה, זה בעיקר בציפורן הזאתי, וזה עוד משהו שחשוב לדעת, שאם ציפורן מתפצלת, הלק יתקלף, הוא מחזיק פחות טוב, גם כשאני משתמש ברידג' פילר, גם כשאני משייפת, גם כשאני עושה עם באפר, לא משנה מה אני עושה, הלק מתקלף יותר בציפורניים שמתפצלות, שזו בדרך כלל אותה אחת. זהו לגבי הציפורניים והשגרת הציפורניים שלי. אני אמורה להגיד לכם, אתן צריכות לשים משהו לקיוטיקולס שלכם, שזה האור שם מסביב לציפורניים. אני לא יודעת אם אתם תראו כמה מגעיל האור מסביב לציפורניים שלי. הסיבה לזה היא שאני כוססת את האור. מה שנקרא deadly sin.
אני קוססת את האור מסביב לציפורניים שלי כשאני זה כנראה קשור להפרעת קשב וריכוז, כי אני עושה את זה רק כשאני רואה סרט או קוראת איזה מאמר, אני לא, כשאני בנופש אני לא עושה את זה. כשכן יש לי כוח לטפל בקיוטיקולס שלי, שזה קורה פעם בערך באלף שנה, אז יש לי את ה-Evoplex של OPI, שגם אותו וגם את ה-Nail Envy, אגב, קיבלתי וסקרתי לפני אלף שנה ביום העבר של שנה שעברה. זה שמן לציפורניים בריח מדהים של הדרים. אני מתה על הריח של זה. הוא מונח לי ככה כמו כמו אנדרטה, הוא מונח לי כזה ליד הלפטופ, ופעם בכמה זמן אני אומרת לעצמי, נסים. זה המצב, מה לעשות, עד שאני לא אסיים ללמוד, כנראה שאני לא אפסיק לקסוס ציפורניים, הפסקתי להילחם. אני חושבת שמצד אחד זה יותר מגעיל מלאכול את הציפורן עצמה, מצד שני, זה אולי לא כי זה אור וזה קצת יותר חולני. עוד לא החלטתי לגבי זה. אז זהו, אז אני מקווה שנהנתם מהקשקושים שלי לגבי ציפורניים, וכנראה שיש כל מיני טוטוריאלס ממש כזה שמראות איך שמים לק וזה. אני לא חושבת שזה תורה מסיני, לא יודעת. אז זהו, ונתראה בסרטון הבא.